מתנה לבת מצווה שלך? כן. שעשו לך? איזה יופי. לא שלי. לא שלי, של מי זה? של ליר. של ליר. יפה. זה הדפסה, עושים הדפסה על כיסוי. לתת, לחלק לכל אחד ואחד. כיסוי כזה, זה מאוד יפה. לשבת. מי שיבוא יקבל מתנה. מזכרת מבת מצווה, לירדן. לכיסוי חלות. יפה מאוד.